שלוש שלמות על עדן החלון ישבו. הערב כבר עלה, הן טבעו ובקול דיברו. אם אני אהיה צרינה, זאת אמרה עלמה מלבינה, אז אני אכין משתה בגודל שלכל העולם יהיה. אם אני אהיה צרינה, אמרה אחות שלה מרינה, בעצמי לכל העולמות ארוג ממשי יריות. אם אני אהיה צרינה, השלישית אמרה אלינה, למלכן הגיבור העניק לו בן. לא סיימה, מהדלת חריקה ולחדר נכנס צר, בדרכו לממלכה משם עבר. בזמן שהן דיברו, סיפרו, הוא הקשיב בלי שיראו. לאלינה מתקרב, כל מה שאמרה אוהב. שלום נלמה יפהפייה, לה אמר, תהי מלכה, אני כי בן גיבור, אותו אב עלייך אשמור. אתן חיותי החמודות, את הבית הזה עוזבות, אחריי תתלוו לממלכה, אחותכן תהיה מלכה, ואחת תהיה תופרת, השנייה לטבחית מובחרת. הצר יצא למסדרון, כולם לעבר הארמון. הצר לא חיכה ולא היסס, באותו ערב התארס. במשתה שלכבודם, צר הציג את מלכתם. אחרי זאת כל האורחים על המיטה מעצמות הפילים, הם הניחו אותם, והזוג נשארו לבדם. הטבחית עצבנית במטבח, התופרת בוכה מול האח, מקנות הן לאחות את אשת הצר שונאות. המלכה הצעירה אף שנייה היא לא חיכתה. להיריון היא נכנסה. באותם ימים מלחמה הייתה. צר סלטן מאשתו נפרד, על סוסו הטוב ישב, לה ביקש שתתפלל, שתאהב אותו בשל.
בזמן שהוא רחוק כל כך, נלחם בעוז באויבותיו. הגיע היום של הלידה, ובן נולד בממלכה. וצרינה מעל בנה, כמו עית שומרת אל גוזלה. עם מכתב שולחת רץ, לשמח את האב הנערץ. באותו הזמן טבחית והתופרת, ביחד עם בבריך המחותנת, להציק לה הן רצות, לעצור את הרץ שולחות. הן שולחות בחור אחר. הנה מה שהוא אומר. ליל אתמול צרינה ילדה, לא זכר, לא נקבה, לא צפרדע, לא עכבר, אלא משהו מכוער? Зверушку. האב הצר הקשיב לרץ, כמעט אכל אותה חצץ. מתוך תסכול התחיל לרעוד, ואת הרץ רצה לקלוט. אך התרכך כך קצת ונרגע, ולרץ לכתוב הורה. לחזרת הצר לחכות, להחלטתו אז לצפות. עם איגרת רץ מגיע, כבר נכנסו ליציע. טבחית והתופרת עם סקנה המחותנת לרושש אותו שולחות. את הרץ הן משקרות.
ואיגרת מתחלפת. ולתיק הרץ נדחקת. ורץ שיכור קלות, מקריא איגרת הוא כזאת. צר פוקד על מפקדיו, בלי לבזבז את הזמן עכשיו, את צרינה ותשגר, לזרוק למצולות בחשאי ולמהר. אין מה לעשות, המפקדים בצער רב, אך חזקים, אל צרינה, אל חדרה, הם הלכו בחבורה. רצון הצר הם לה הסבירו, את הגורל לה ולבנה הכריעו. את הגזירה קראו בקול. את צרינה בלי לשאול, לתוך חבית עם בנה הכניסו, אותה זפתו והעמיסו, ושלחו אל תוך הים. כך פקד אותם סלטן.